מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין לממשיכים באלה מלחמה קונטיניו. פתחנו את הסכר. פתחנו את הסכר, פתחנו את הסכר שם. איזה תה. פתחנו את הסכר. צריך עכשיו, לא יודע מה, לעבור, להגיע לדרקון בקצר ולהציל אולי סוף סוף, להציל את הבחור הזה שהציל אותנו בספינה הזאת שם, אם אתה זוכר. פה נלחמנו עם הקרוקודילים האלה או מה שזה לא יהיה. היה קשה רצח, הרגו אותי מלא פעמים, אבל בסופו של דבר פירקתי להם את הפנים, שזה מצוין. זה המעלית. מעלית ממשיכים לרדת. חשבתי המקום יהיה קטן, אבל המקום פשוט ענק, וזה כבר פרק שלישי, ואנחנו רק במקום הזה, זה מטורף. מה יהיה הלאה? לא יודע. יש פה מלא פרקים, יש פה מלא פרקים. יש פה מלא משימות צד שצריך לעשות, ומלא חרטות שצריך לעשות, ו... מתי זה ייגמר? אני לא יודע. מתי אל המלחמה ייגמר? אני לא יודע. הופלה, הופלה, חטף אותו מהדפוק. Another Eventide altar. We must reach it. לאן אתה רוצה להגיע? לא הבנתי. It flew to that structure. There must be a way up. עכשיו אפשר להגיע לבחורצ'י כזה, אופה, לא, זה תביא את זה. בוא נראה, תראה, אתה רואה, מזל שעשיתי את הסקר, ומזל שאתם אמרתם, תמשיך שחק, תמשיך שחק, כי באמת יש פה מלא דברים. יש פה מלא דברים מסביב, מלא, מלא דברים. Now that we have a moment, can I ask you about your mission to Helheim with Hilda Sini? Ah, yes. Well, I can see why he told off on such a subject until he saw if we survived the battle. Amir. What exactly did you promise the large bird? Oh, never mind that. Time to fight. Opa. Rega, rega, יש פה טעו שעושה את ה... נו. זוז מני. Behind you. איפה הוא? לא, קודם צריך לחסל את החמור הזה שעושה את הכל. הנה, הנה, הנה. כלב הזה. אתה עושה שטויות, אתה עושה שטויות, אתה עושה שטויות, אתה עושה שטויות. נכון. היי. ואם אני אעשה ככה, ואם אני אעשה ככה? בום, טורנדו. טורנדו. הטורנדו צריך שדרג. הטורנדו צריך שדרג והוא חלש. תן לו, תן לו, תן לו לפני ש... תן לו לפני ש... תן לו לפני ש... תן לו לפני ש... תן לו לפני שיהפוך למשהו. טוב מה. הזאבים האלה קשים. היה את הזאב אלפא. אם אתה זוכר אותו, שנלחמתי איתו מלא זמן, הוא היה קשה רצח. נו, תראה בו מה. תביא את זה. מה נסגר איתו? היי. בום, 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 בום. הנה הוא הופך, הנה הוא, הנה הוא, הנה הוא מקבל את הכוחות שלו, הנה הוא מקבל את הכוחות שלו. לא נותן לו, לא נותן לו, לא נותן לו. היי. זהו, קרה אותי. הכלבה הזאת לא עוזרת לי. תן לו, תן לו, תן לו. בדיוק שעושה משהו. חיזקתי אותה. חיזקתי אותה, היא צריכה לעזור לי, ממש לעזור לי. תעשה רגע את זה. סקילים. איפה? לא זה, לא זה, רגע. מה זה? סקיל זאתי. יש לך מלא דברים שלא מחוזקים. אוקיי, תעשה הכל. אז זה, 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 וזה, זה. אפשר לשדרג יותר, לא? לא, זה סופר מכות שלה. סופר מכות, פה משודרג הכל עד הסוף, פה משודרג הכל עד הסוף, פה משודרג הכל עד ה... מצוין. פה מה? זה מה זה אחרת אותך צריך, זה ככה, זה ככה, זה. מה עם התלבשות? איזה תלבשות יש לך? איזה תלבשת רוצה? משהו קטלני כזה למשל? לא. התלבשת שיש לך סבבה, מה את בוכה? זה בסדר, זה הכל טוב. ממשיכים? צריך לפתוח שם את הדברים האלה, דברים. זה אני פותח. זה אני לוקח. פה אפשר להיכנס למטה, אבל חכה רגע, פה מה? זה להפוך לאור. שיהיה אור. פה. עוד פעם זה המוח הזה, אני מעביר אותו.
זה החלק של הפסל. או, עזוב אותי. הוא סתם חופר, אחי, הם חופרים בלי קשר, אתה רואה, הוא סתם מדברים פה את השעה עכשיו לבזבז על זה, לא בא לי, לא בא לי לבזבז שעה. הוא מספר סיפורי סבתא, למה, סטוגי, למה זה מעניין? עוד דרקון, זה. מה? זה? זה בסדר, איפה עוד כאלה עכשיו יש? איפה עוד כאלה יש? יש פה מלא, אחד פה, אופה, הנה הדרקון. חכה, אני עולה אליך. זה הבוס האחרון, נדע. פה, אני בא לפה. אני בא לזה. איך פה, איפה עוד כאלה? איפה עוד כאלה שאני יכול לסובב אותם בשביל לפתח את הארגז? זהו. אין מצב שזה כל כך רחוק. פה אני לא יכול להגיע. הנה עוד אחד. איפה הקופסה? או, לא רואים מפה את הקופסה, איזה בסה. מה אתה צורח שם? מה אתה צורח שם? לא, אבל H או X משהו, H או X משהו. זה. לא זה. לא זה. הרציני? מה עוד צריכה להיות שם? מה נסגר? B או H, B או H, בואו נראה B. B היה שם. פה. זה, זה. הנה, יופי. טופי, יופי, טופי פה. הנה עוד אחד. זה, לא זה. די, כבר תשחרר את זה. איך הופכים לה? ככה. ככה. טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. טוב מאוד. ו-H, נכון? תעביר לגרזנים. זה. טוב. הבא בתור. טוב מאוד. קופסה נפתחה. מצויה. החיים שלי על הפ... החיים על הפנים. החיים על הפנים, אני צריך משהו, את העיגולים האלה בשביל לקחת את החיים. החיים שלי על הפנים. תפוח, חמש כאלה, מאיפה אני אביא? אין מצב שאני מביא חמש, זה מטורף, זה מלא. זה חופר. זה חופר, לשם אני לא יכול להגיע. מה, צריך שיהיה בוקר או מה? לא הבנתי. בואו נלך פה למטה. בואו נכנס פה למטה, נראה מה יש כאן, ומקסימום נעשה בוקר. נסתובב בבוקר, כי בלילה זה כבר מתחיל להיות מאפן פה. יש פה הרבה יצורים בלילה מסתובבים. לזאבים, אופה, פוט קרב ובוס. פוט קרב עם בוס, תתכונן. ההנטר לבס פה. הקרלס וואן. מה זה? אנחנו נמצא את זה. אני חושב שזה איפה האנטים פיורי לייז על הלד. אולי אנחנו נמצא פה. אמבושה. היא לא תחזור כשאנחנו נמצאים. זאת היא. אז איך אתה רוצה שאני תחזור? מתי היא תחזור לפה? אולי בבוקר? פה צריכה לבוא הזאת עם החצי בן אדם, חצי סוס. זה המקום שלה, פה יהיה הקרב האחרון איתם. פה אני אקרא לה את הפנים. אוקיי, בואו נעשה בוקר. בטח צריך שיהיה בוקר ואז ללחם נגדה. כי אין משהו אחר, אי אפשר לעשות פה, אין פה משהו אחר לעשות באזור הזה ספציפית. פה, אופה חיים אצלי. פה אין כלום. פה אין כלום, פה אין כלום, פה אין כלום, פה אין כלום, פה לקחתי, יש פה שער, פורטל למה לא צריך, לא יודע, פה אפשר לטפס לאנשהו. פה, מה זה כל הטיפוסים האלה פה? שם הייתי? שם הייתי. הדרקון שם צורח, כועס, כועס. אולי נעשה את זה. כן, שמה, מה עובד דר, איפה? שיהיה בוקר קצת, קצת בבוקר להסתובב, אולי בבוקר האווירה פה תהיה קצת יותר נחמדה.
מה עובדר, עובדר. אולי עכשיו היא תחזור? אם היא לא תחזור, אני מפליג מפה. לא, את לא רוצה לבוא. מה זה? היא לא רוצה לבוא. לא רוצה לבוא. תשבור משהו אולי שהיא תבוא. טוב, היא לא רוצה לבוא, בקיצור. היא לא רוצה לבוא, אין בעיה, עולים למעלה. צריך להיכנס עם הסירה, להגיע לאנשהו. צריך לעשות עם מושג. מפה. או, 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 רגע, רגע, מפה, למה זה כזה ענק? וואו. מה זה? בונה, זה ענק רצח פה, המקום פה פשוט עצום. המקום עצום. בואי. בואי לפה, בואי לפה, בואי לכאן. Something is on your mind. What is it? Freyr's sword. I'm glad he got it back. Odin stole it. Not quite. It couldn't be stolen. It had to be given freely. Freyr had it forged in his younger days in passion. For centuries he swore he would only ever set it down in death. אז בלה זה שזורק את הדברים האלה. Both he and the sword were romantics. איך עולים אליו? יש את הגשר הזה, חכה שנייה. צריך לחזור לשם, צריך לחזור לעשות לילה ואז לחסל אותו. צריך שבלילה הגשר נראה לי... זה אני אקח. שפה צריך לחנות? בוא נחנה פה. בוא נחנה פה. מצוין, מפה נעלה אליו. מפה נעלה לכלבלב הזה, עכשיו אני אראה לו מה זה. עכשיו אני אראה לו מה זה. עכשיו אני אראה לו. קודם כל את אלה שמצפצפים פה צריך לחסל אותם. זה דבר ראשון. רגע, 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 רגע. יותר מדי, מה? הנה, הנה. אלף הזה. אלף. זה ראשון, מת, מצוין. טוב מאוד. רגע, לא לדחוף, חכה שנייה. טורנדו. בום, בום, בום. מהר, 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 מהר. כן, כן. עכשיו אני אתאפס עליו. עכשיו אני אתאפס עליו. עכשיו אני אתאפס עליו. עכשיו אני אתאפס עליו. טוב מאוד, תראה עוד פה. מי זה? הדרקון בא. זה דרקון אחר. מי זה הזה כזה קופצני הזה? היי! חכה, מה זה כל הרפל הזה? בואנה, קטלני, תראה איזה כמה דברים יש לך פה, לא משמע. יש פה טונה של דברים, סתכל. מזל שהמשכתי לשחק, מזל שהמשכתי לשחק. מפה באתי. זה מה זה? זה חלק מההוא, אוקיי. תראי. אתה יכול להיות עם הבן שלך עכשיו, מצוין, זהו. אמר לו, גם מה לא צריך דיבורים? לא צריך לשמוע את כל סיפורי סבתא שלך, עזוב אותי כבר בשקט. הצלתי אותך, זהו, הולך לבן. I wonder if Thor was meeting someone at the meat hall. Faye and Thor sharing a drink? Faye never drank with me. זה. And she would not have with him. Sometimes we never really know the ones we love, but... היי? פגעתי.
26, וואו, 48 צריך, זה מלא. אתה, בוא לפה, הופה, הופה. הופה לה. זה שלי. מה יש פה עוד? צריך להסתכל טוב טוב, יכול להיות שיש פה כל מיני דברים. הנה, הסתכל, צריך לטפס פה. איך מטפסים? ושם גם אני צריך להגיע שם איזה דבר כזה שאני יכול לקחת. פה אני יכול לקחת גם איזה משהו, איך מגיעים לשם, נשם של מושג. צריך לבדוק פה את כל הדבר הזה. צריך לבדוק את כל הדבר הזה. אוי, זה מה זה? אהה, יופי, זה מה שנעשה עכשיו. זה מה שנעשה היום, נבדוק ונראה מה מימו. הופה, מי זה? Unless my eyes deceive me, that seems to be the stag of summer. Is it hot or is it just my sizzling personality? מי זה? אה. And we go already? מה אני צריך לעשות איתם? טוב שיהיה. ממשיך. צריך למצוא את זה שלו, את האימא שלו, את אימא שלו, רגע, זה, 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 חכה, חכה, חכה. הופה, הופה, הופה. איפה הוא? איפה הגדול? לא זה. לא זה. זה בטח מזיק אותו, נכון? לא ככה. זה מקפיא אותו. איפה העיגול שצריך לפוצץ? הנה. הרציני? איך יורדים למטה? אי אפשר לרדת למטה, אוקיי. צריך לעשות את הדבר הזה שלו. רגע, רגע. נו, תרציני, זה אמור להתפוצץ. מה זה שטויות אלה? אני לא מבין איך זה עובד. באמת, אני לא מבין איך זה עובד. זה תופס אותו, זה ברדיוס של העיגול הזה, וזה לא מתפוצץ לפעמים, זה משהו אחר את הרצח. זה משהו, זה מאפן, הקטע הזה, זה מציק כחוש שינינג כל הדברים האלה. פשוט מציק כחוש שינינג. אם כבר משהו לא טוב, זה הדברים האלה שצריך עם העיגולים האלה וכל הקומבינות האלה, זה מעצבן רצח. לא יודע, יש כאלה שאוהבים את זה, שאני שונא את זה. מעצבן רצח. או מה? למה אתה לרדת? למה? באמת אני לא יודע לאן צריך ללכת בכלל, בוא נתחיל עם זה. אני הולך לאן שאפשר ללכת. הנה העקבות, נו. לא אפשר לטפס? איפה אתם הולכים? איפה המקום הזה? Drake fed here. This was my fear. With a drake devouring the wildlife, this land will be barren in a matter of winters. What? What's that? What? שמע, כמה מקומות יש פה, זה מטורף. זה באמת מטורף. מה אני אמור לעשות? צריך לשבור את זה איך שהוא... איך זה עובד? פה צריך לקפוץ. Some sort of... cage. So it would seem. זה? אני
יודע, צריך לצאת על זה. Another painful growth removed from these lands, eh? רק עם זה אתה מרים את זה פשוט. אופה, מה זה? תן לי נקודות, תן לי בונוס, תן לי בונוס. אופה. פה יש איזה ארגז של איזה תלבושת או משהו. צור דרך. צריך להסתכל איזה דברים אפשר להלביש על החרב שלך וכל הדברים האלה. בעיקרון אבל החרב שלי וכל הדברים שלי חזקים, רצח. אוו, שקט שקט. זאת הייתה מכה חזקה, אין מה להגיד. זאת הייתה מכה חזקה. זה קטלני. איך אתה בורח? עפוף. בורח לאן שהוא עכשיו גם כדי. פה מה? פה הייתי. פה הייתי, זה קיצור דרך. אוקיי, זה הקיצור דרך, הבנתי. זה אותו שער שלא הייתי יכול להיכנס אליו. ומה זה נתן לי בדיוק? קיצור דרך? זה כל הסיפור. אוקיי, קיצור דרך, קיצור דרך, שיהיה. עכשיו מה? צריך איכשהו להגיע למעלה נראה לדרקון. צריך להגיע איכשהו לשם למעלה לדרקון. הקטע הזה אם צריך שיהיה ליל? עכשיו אפשר לפתח את הדה, הנה, פה. הסתובבתי פה, אני אומר לך, מלא זמן, לא מבין מה הוא רוצה, לאן הוא רוצה להגיע אליהם לשמור. פה נראה לי זה הכניסה עם כל הקפיצות המאפנות האלה עכשיו לצד ההוא שם. יאללה. היה פה באמת. לא, אז מה אתה רוצה? כמה פעמים אתה פשוט לא מבין לאן אתה, לאן לבוא, לאן זה, מה מי מי, מה מי מה, כמה למה. תני לו, תני לו, תני לו. אוי, מה, איפה? איך מני כבר? רציני, לא זה מני כבר. אתם מעצבנים? הם יוצאים בלי סוף. הרסתי לכם את זה כבר אבל. קח את זה. וואו, עד שמצאתי את המנהרה הזאת, אלוהים ישמור. עשיתי סיבובים פה, סיבובים, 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 סיבובים. תורבה למסות את כל הדברים האלה. אני מקווה שזאת המנהרה הזאת שמביאה אותך לקפיצות האלה. אם לא, זה חבל רצח. כן, נראה לי שכן. טוב מאוד, יופ. חמה חמה רוזר. זה זה? נו. Spring, time of rebirth, renewal. Oh, I've missed the smell of those. זה לא זה, זה לא זה, זה לא המקום. Sorry, kid, just come back already. זה לא המקום, או שזה כן המקום, אני לא יודע. הסתבכתי פה כבר. לא, הסתבכתי פה. הסתבכתי פה, הסתבכתי פה. הסתבכתי. המפה הזאת מסורבלת החושינינג. המפה הזאת פשוט מסורבלת החושינינג. זה אני אומר לך במיליון אחוז. המפה הזאת מראה לי מסורבלת פה רצח. כאילו חבל לך לזמן, ממש. עכשיו יש פה מים, עכשיו אפשר, עכשיו איכשהו אפשר להגיע, אוקיי, אוקיי. אוקיי, אוקיי. בוא נה, זה מסורבל, חבל הזמן, המפה הזאת, עשו אותה ממש מסורבלת. איפה הפצוע הזה שזה צריך להציל אותו? חבר של איפה? איפשהו פה נראה לי. לא, נציל אותו עכשיו. היום נציל אותו, זה בטוח.
למה זה הברק הזה? מי הביא אותו לפה? היום נציל אותו, זה בטוח. לא משנה איך צובב את זה, אנחנו נציל אותו היום. הנה, יופי, פה צריך להחנות. הולכים לכם עם הדרכון. אני אחתוך את כל הסיבובים שעשיתי שם, אני אחתוך את זה פשוט. As you can imagine, things deteriorated quickly. By autumn, tempers were frayed and wisdom remained in short supply. הוא חופר בלי סוף. הראש הזה חופר בלי סוף, אחי. הראש הזה פשוט חופר וחופר, בלי סוף. זה משהו מטורף. There they found at the banks of a river, זה אין מוח. Lady as fair as any they'd left behind. She pleads for their assistance, for fear the current... שתוק כבר, כמה מדבר, יאללה. לפעמים אתה לא רוצה לשמוע אותו. וזה אשכרה. הוא חופר וחופר וחופר, מספר סיפורים. אה, עזוב אותי. אוו. בואי נלך לדרקון המאפון הזה בקיצור. מה זה? מאיפה באת לי פה עכשיו אתה גונקן? אני מת עוד שנייה. החיים שלי עוד שנייה. מפוצצים. נו, שתיים! התחילו הגזמות. פה נראו. התחילו פה הגזמות בטוח. נראה לי צריך להוריד רמות עכשיו. אם אני מתחיל עם הגזמות, אני מוריד רמות. ככה זה עובד, זה גם חרוז, זה מתחרז. לא, הם הגזימו פה. שתיים, תרציני? טוב, בוא נעשה עוד פעם. נראה לי נעצור פה. עזוב אותי כבר. הוא חזק, אחוז שני. הוא לא קופץ, הוא לא מתחמק ממנו. תראה, הוא לא מתחמק ממנו. הוא לא מתחמק ממנו. רציני? בלוק תשים. תראה איזה דבר. הוא לא מתחמק ממנו. הוא יותר מדי זריז. הבחור. הבחור הוא ממש זריז. אין, הם קוראים אותי, הם שם כזה. הוא יותר מדי זריז הכלב, הוא זריז רצח. תני לו. אין לו. יש לו חצי חיים, תראה, יש לו טונה של חיים. אחי, יש לו טונה של חיים, אי אפשר להרוג אותו. זה מוגזם רצח. מה זה אחרת אותה אלה עכשיו? וואו. אני יש שמת. מה? לא, באמת, מה? מה אני אמור לעשות? איך אני אמור לנצח אותו? עם שטח מטר על מטר? איך אני אמור לנצח אותו? זכרת הרצח. אני אומר לך, תכל'ס, זכרת הרצח הדבר הזה. אני אעשה פעם אחרונה ואני אמור לדרמה. לא, אי אפשר ככה, אני לא הולך להתעסק איתו עכשיו 6 שעות. אי אפשר, אני לא מתעסק איתו 6 שעות פה, זה לא הגיוני. אני לא הולך לשבת ולסבול פה איתו. לא עובד. זה עוד מניקה, אותו דשחרס. גם זה, החמר הזה פה מסתובב עוד אחד. עם האש מוריד לו מלא. אחד מת. עכשיו צריך זהר ממנו. הנה מתחיל משתיושבים, מתחיל משתיושבים.
אני מתחיל מה שיש לך. לך שאני ארוג אותו? איי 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 איי. תני לו כבר, תני לו כבר, תני לו כבר. אוי, זה, עזוב. עזוב אותי, עזוב אותי, עזוב אותי, עזוב. עזוב אותך, באמת, זה חרת הרצח. זה חרת הרצח. הייתי צריך לנצח אותו עכשיו במיליון אחוז. אני עושה ככה, אני עושה ככה, אני עושה ככה. מה לעשות? אי אפשר לסבול, אחי. אני לא הולך לסבול פה. לא הולך לסבול פה, זה בטוח. זה ככה, ככה, ככה. אני לא הולך לסבול פה. אני הולך לעבור אותו ואחר כך אני מחזיר לרמה נורמלית. כי ברגע שמתחילים להגזים, גם אני הולך להגזים. אין מה לעשות. אם הם מגזימים, זה המצב. אם הם מגזימים, זה המצב. אם הם מגזימים, זה המצב. אנחנו פשוט נוריד רמות ונעבור. פשוט מאוד. פשוט מאוד. פשוט מאוד, בלי יותר מדי משחקים. הנה, סתכל. הורדתי רמה, תראה כמה. אני מוריד לו מוריד אותו בשנייה פשוט. אתה מבין? איזה הגזמות? תראה, כבר חצי הורדתי לו. בלי זה הייתי עכשיו אפילו לא חצי מוריד לו. מי זה? זה הדפוק השני. אוקיי, בוא נוריד אותו. אהב מאוד, לא פגעת בו בכלל. עשה לו את המטה. תראה, איזה הבדלים זה עם הרמות, חבל הזמן. תן לו. תרחק, תרחק. הרציני. הוא לא נותן לי לנשום. הוא לא נותן לי לנשום. זהו, ביי. אתה מבין מה זה הבדלים של רמות? It does not matter. Doesn't it? If rage is all that remains, her reason is stand by the event. Stand by the event, פשוט. זהו בקיצור עוד לפה. את זה נמשיך בהמשך. אני אחפש את הדרקון המאפן הזה ונמשיך. ונמשיך. נתראה. ויאללה ביי.